הילד מותר גם לנשים? בוודאי. אני אומנם לא הכרתי את יובל באותה תקופה, אבל בפולקלור המשפחתי יש איזה סיפור שהוא חזר ביום שישי הביתה והלך לישון, ואבא שלו בא להעיר אותו, אמא שלו. הם מנערים אותו, יובל תקום לארוחת ערב, יא מפקד! אני לא שני להתאבד. עשה את זה בעוד מקומות. גם בתרגיל אופר הוא עשה תרגילים כאלה. זה אני זוכר. זה היה לי נהג אגד אחד, היינו חוזרים עייפים, וכולו היה לי מעפולה לגניגר. ושילמתי לו כסף, והוא היה צריך להחזיר לי עודף, הלכתי, המשכתי אליו, והוא צועק לי, איך חייל? פתאום אני מוצא את עצמי, צועק לו, כן המפקד.